פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשהגיע התור של אשתי, היא נכנסה לרופא שהעיניים שלו היו כמעט עצומות מרוב עייפות. כשאשתי שאלה אם הכל בסדר ואם הוא צריך אולי שהיא תקרא לרופא, הוא חייך. אני לא צריך רופא, הוא אמר לה. זה שאת רואה שאני עייף, זה לא מה שמפליא אותי. מה שמפליא אותי זה שזו הפעם הראשונה שאת רואה שאני עייף. בדרך כלל אמר לה הרופא, אני מצליח להסתיר את העייפות שלי מהפציינטים, אבל הפעם זה כבר לגמרי לא אנושי. אני לא יודע, הוא אמר לאשתי אם את מודעת לכך, אבל רופאים במדינת ישראל עובדים במשמרות לא אנושיות לחלוטין, שמתישות אותם ברמות שאת לא באמת מכירה. ולפני שאת שואלת אם זה משפיע על שיקול הדעת שלנו, התשובה היא כן. זה לא רק משפיע, הוא אמר, זה גם הופך אותנו באיזשהו מקום לסוג של אטומים. ושלא תטעי, הוא אמר, זה לא שאנחנו באמת כאלה, אלא שהעייפות משפיעה על התפקוד של המוח. ככה זה, אדם עייף הוא גם פחות ממוקד, פחות מחובר לסביבה, והכי גרוע, גם פחות רגיש. וכשזה המצב, באופן קבוע, זה מתחיל להיות מסוכן. אני לדוגמה, הוא סיפר לה, חוזר כעת ממשמרת של 30 שעות בבית חולים, כשהמקום היחיד שאני יכול להניח עליו את הראש שלי בין חולה לחולה, זה משהו כמו הקורסה הזאת שעומדת כאן בצד. אז תגידי, איך זה לא ישפיע? רוצה דוגמה? בבקשה. לא כל כך נעים לי לספר לך, אמר לה הרופא, אבל זאת האמת. הבוקר, בשעה 5, כשאני כבר ממש בסוף המשמרת, הגיע לבית החולים באמבולנס אדם שהיה מעורב בתאונת דרכים. את יודעת מה עבר לי בראש? אני לא מאמין שאני אומר את זה, וזה גם נשמע נורא, אבל אמרתי לעצמי שאם הוא פצוע קשה, עדיף שימות. למה? כי אם הוא לא ימות, אני אצטרך לפתוח חדר ניתוח בשבילו, ואני הרי כבר בדרך החוצה. עכשיו את מבינה למה אני נראה ככה? זו לא רק העייפות, אמר לה הרופא, זה בעיקר נקיפות המצפון שלי על מי שהפכתי להיות. כשאשתי חזרה הביתה, שאלתי אותה למה היא כל כך נסערת, והיא סיפרה לי מה אמר לה הרופא. זה נראה לך הגיוני, אהרוני אמרה, אנחנו הרי מכירים אותו, הוא רופא מצוין ובן אדם לא פחות טוב. אז איך קורה דבר כזה? איך יכול להיות שרופא יתפלל שחולה ימות רק כדי שהוא יוכל ללכת הביתה בזמן? תגיד, זה לא קצת מפחיד? מה קרה לנו? את האמת אמרתי לה, זה מאוד מפחיד. אבל זה לא כי רופאים הם אנשים רעים, ממש לא. אני מאמין שרופאים רגישים בדיוק כמונו. זה קורה בגלל השחיקה. זה נכון לא רק ברפואה, זה קורה בכל תחום, גם בטיסה למשל, אלא שבטיסה הטייס טס איתך, ואם הוא עייף הוא מסכן גם את עצמו, ולכן זה פחות מפחיד. אבל ברפואה, אם הרופא עייף, זה מסכן רק אותך. אבל עם יד על הלב אמרתי לאשתי, אצלנו זה לא קורה. גם בעבודת השם יש שחיקה. אמנם זה לא מסכן חיים של אחרים, אבל האם השגרה לא משנה גם אותנו? תגידי, את משווה תפילה של בעל תשובה בן 30, שמתפלל בפעם הראשונה, לתפילה של אדם בן 30, שמתפלל בפעם ה-20,000. את יכולה להשוות מחנך בן 28 נניח, שמגיע לכיתה ב8 בבוקר חדור במוטיבציה ובתחושה של שליחות, למחנך שעושה את זה כבר 50 שנה. ככה זה עם שגרה. היא שוחקת, וכשנשחקים, מפסיקים להרגיש. ואם אנחנו כאלה, אז למה שהרופאים יוצאו מן הכלל? זה נכון, אמרה לי אשתי, אבל איך אפשר להתמודד עם השחיקה הזאת? יש בכלל אפשרות כזאת? בטח עניתי לה. זה מופיע בפרשת השבוע. בפרשת ראה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו להזהיר את בני ישראל על קיום המצוות, ובעיקר על ההשלכות של הבחירה שלהם. שנאמר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. שאלת את עצמך, למה היום הוא נותן לפניהם? מה, היום בני ישראל קיבלו את התורה? הם הרי קיבלו אותה 40 שנה קודם לכן. למה משה אומר להם, אנוכי נותן לפניכם היום? זה כדי ללמד אותנו את השיטה שבעזרתה ניתן להתגבר על השחיקה בעבודת השם ובקיום המצוות, ולשמר בעזרתה את הריגוש שלנו לאורך זמן. בפסוק הזה משה מלמד שמי שמצליח לבודד את ההווה מן העבר והעתיד, יכול לחוש כל יום מחדש התלהבות והתחדשות, וזאת למרות שהוא מבצע את הפעולה הזאת כבר 40 שנה. נכון אומר להם משה לבני ישראל,
קיבלתם את התורה לפני 40 שנה, אבל אם אתם רוצים להרגיש כמו חדשים כל יום, אתם צריכים לחיות כל יום את אותו יום בלבד. לחשוב כל יום כאילו זה היום היחיד שיש לכם בחיים. וזה עובד? אשתי שואלת אותי. בטח אמרתי לה, תגידי, אתם אומרים לבן אדם שיש לו רק עוד 24 שעות לחיות. הוא לא משנה את התוכניות שלו? ועוד איך משנה. חשבת פעם איך נראית תפילה של אדם שיודע שזו התפילה האחרונה שלו? איך נראית הנחת התפילין של אדם כזה? וזה בדיוק אמרתי לה מה שכותב רבי אליעזר במשנה, שם הוא אומר, יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, ואל תהי נוח לכעוס, ושוב יום אחד לפני מיתתך. שאלת את עצמך, מה הקשר בין הדברים שלו? פשוט מאוד. במשנה הזאת רבי אליעזר מלמד, שאם אדם רוצה להגיע למצב שבו הוא לא כועס על אף אחד, וכבוד חברו חביב עליו, כמו הכבוד שלו, עליו לחיות את היום הזה בלבד, עליו להרגיש כאילו זה היום היחיד בחיים שלו, וזה מה שאמר רבי אליעזר, ושוב יום אחד לפני מיתתך. למה? כי אם תרגיש כל יום כאילו זה היום האחרון בחיים שלך, לא יהיה מה שיגרום לך לכעוס, וגם לא יהיה לך קשה לכבד את החבר שלך. לכן משה אומר לבני ישראל, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, כדי ללמד אותנו שמי שחי את היום הזה בלבד, מרגיש גם אחרי 40 שנה, כאילו היום הוא קיבל את התורה. זה יפה מאוד, אמרה לי אשתי, אבל איך זה יכול לעזור לרופאים להינצל משחיקה? בדיוק בעזרת זה עניתי לה. אם היו אומרים לרופא שזה היום האחרון שהוא יכול להציל חיים, הוא לא היה עושה הכל, הוא לא היה הופך את העולם כדי להציל את החולה שלו, זה הרי החולה האחרון שהוא זוכה לטפל בו. נו, אז אמרה לי אשתי בלי הנחות, אז למה זה לא מצליח לנו? אם זה נכון, אז למה כל כך קשה לנו לחיות רק את היום? זה בגלל האנוכי שבתחילת הפסוק אמרתי לה. בפסוק משה כותב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. למה האנוכי? ללמד שכדי לזכות לחיות את היום, כאילו זה היום האחרון והיחיד בחיים, האדם צריך שהאנוכי השם יהיה מול העיניים שלו, שמציאות השם תהיה ברורה לו לא רק בשכל, בעיקר בלב. בפסוק הזה משה רבנו מלמד שאם נראה את האנוכי מול העיניים כל הזמן, כל יום יהיה רק היום. נו, אמרה לי אשתי, אז אם זו ברכה, למה משה אומר שזו גם כללה? כי זה נכון, אמרתי לה, כשאדם חי רק את היום כאילו הוא כל החיים, הוא יכול להגיע לשתי מסקנות הפוכות. אחת, שאם זה היום האחרון והיחיד בחיים שלו, הוא צריך לנצל אותו כדי לעשות בו את מה שהכי צריך והכי טוב שאפשר. אבל אפשר שיהיה גם הפוך. הוא יכול גם לחשוב שאם זה היום האחרון בחיים, אז בשביל מה להתאמץ? הרי בין כה וכה אין מחר, אז למה לא לחטוף מהעולם את מה שעוד לא חטפנו ממנו? לחיות את היום בלבד זו גם ברכה וגם כללה. כי מי שחי רק את היום יכול להגיע למסקנה, ושוב יום אחד לפני מיתתך, וזו ברכה. אבל אפשר גם שהוא יגיע למסקנה שבגלל יש רק את היום, אז אכול ושתו כי מחר נמות, וזו כבר כללה. מה שיקבע באיזו אפשרות נבחר, זה האנוכי שבתחילת הפסוק. כשהאנוכי נותן לפניכם, זה היום. כשהאנוכי ניצב בראש, האדם שב בתשובה כאילו זה היום האחרון שלו, אבל כשמסלקים את האנוכי מהחיים, מגיעים לאותה מסקנה, רק בהפוך. ומה קובע אם האנוכי יהיה בחיים שלנו או לא יהיה, שאלה אותי אשתי? לזה אמרתי לה, אף אחד לא מתערב. את זה משה רבנו השאיר לנו להחליט בעצמנו. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.